ויקום בלעם בבוקר, ויחבוש את אתונו, וילך עם שרי מואב. ויחר אף אלוהים כי הולכו, ויתייצב מלאך השם בדרך לסטן לו, והוא רוכב על אתונו, ושני נעריו עמו. ותרא האתון את מלאך השם ניצב בדרך. וחרבו שלופה בידו. ותת האתון מן הדרך. ותלך בשדה. ויח בלעם את האתון לאתותה הדרך. ויעמוד מלאך השם במשעול הכרמים. גדר מזה וגדר מזה. ותרא האתון את מלאך השם, ותלחץ אל הקיר. ותלחץ את רגל בלעם אל הקיר, ויוסף להקותה. יוסף מלאך השם עבור, ויעמוד במקום צר אשר אין דרך לנטות ימין ושמאל. ותרא האתון את מלאך השם, ותרבץ תחת בלעם. ויחר אף בלעם ויח את האתון במקל. ויפתח השם את פי האתון, ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך? מה עשיתי לך? כי קיטני זה שלוש פעמים. לו יש חרב בידי, כי אתה הרגתי. ותאמר האתון אל בלעם. נו, תדברי. הלא אנוכי אתונך אשר רכבת עליי מעודך ועד היום הזה. אז כן הסכנתי לעשות לך כה? ויאמר. ויגל השם את עיני בלעם. ויר את המלאך השם ניצב בדרך. וחרבו שלופה בידו. ויקוד. וישתחו לאפיו. אותו הדבר. בלעם עם שרי בלק.